מחילה. תמיד אתה חושב את הבא פה צורי כל הסכין מחילה? כפי, בני המלא! פרנגי זוזי, היא תסתדר, הוא יסתדר, זוזי, לגמרי, לגמרי. איפה חיה להעביר, תראה לי? וגם טייס בסטייה. איפה עוקץ? חייל סיירת מטכ"ל עם כלב. איפה מודיעין, בחורה? איפה מג"ב? מג"ב. זה מג"ב. איפה שריון? שריון. טנק. מרכבה. אוקיי, איפה צנחנים? יופי. איפה חיל הים? חיל הים? זאת גם חיל הים. יאללה. אז עכשיו אני יודעת איך נראה הבגדים של חיל הים. חיל הים? זה הכלי שלו, טייס. חיל האוויר, צנחנים. חיל הים. מג"ב, שריון, עוקץ. ומודיעין. נו? לייקוס.